שלום לכם צופי כאן 11 ולכם מאזיני כאן רשת ב', אנחנו עם וערי החדשות, מהדורה מוקדמת לסיכום חדשות היום. עוד מעט נביא את הכותרות המרכזיות, אבל עוד קודם לכן, היום התברר הנתון המדהים שבכל הנוגע למיגון יישובים בגבול הצפון, יש שווים ויש שווים פחות, או במילים אחרות, איפה ואיפה. בשכונות חדשות יש חדר ביטחון על פי חוק בכל בית חדש שנבנה. בשכונות ותיקות יש מקלט שכונתי. למעשה, רק בגליל העליון סופר ראש המועצה האזורית שם 12,000 תושבים שבית התקפת טילים אמורים לרוץ למקלט אם אין להם ממד ביתי. וכידוע, ריצה למקלט משמעותה בהכרח סכנת חיים. ואם יהיה מי שישאל עכשיו, אז למה להתפנק? זה מה שעשו במלחמות קודמות. נזכיר שמאז חלפו כמה שנים והאיומים אינם אותם איומים. ריצה למקלט כבר לא תועיל מול הנשק המתקדם של חיזבאללה. אבל זה לא כל הסיפור. פערי מיגון כאלה קיימים גם בין מוסדות החינוך השונים שם, מרפאות ביישובים, ואם כל זה לא מספיק, אז אין מיגון גם לתושבים שעובדים בחוץ ולתיירים בזמן התקפת אמת. ראש המועצה מציף את הבעיה, אבל זאת לא הבעיה שלו או של משפחתו. האם מתפקידו למגן את כל התושבים בגליל העליון, או שזה תפקיד המדינה? אם אין חשש להסלמה בצפון, תבוא המדינה, יבואו משרד הביטחון והאוצר ויגידו. אבל אם יש, והרי כולם יודעים שיש, למה אתם מחכים? האם יש זמן טוב יותר משקט, בכך מוגדר היום המצב בצפון, יותר משקט יחסי, כדי להיערך לסיבוב הבא, שהכל מעריכים שבו יבוא? אנחנו מתחילים. אז מה היה לנו היום? תאונת דרכים קטלנית הערב, סמוך לכלא נפחה, רכב התנגש בגמל, יש הרוג, יש נפגעים נוספים במצב קשה, ביניהם ילדים, מסוקים הוזנקו למקום, אנחנו מיד נתעדכן באמצעות איציק זוארץ משם. תעלומה באשקלון. מה גרם למותן של שתי אחיות תאומות, בנות 50, שנמצאו ללא רוח חיים בדירתן? המשטרה חושדת שמדובר בהתאבדות, בין היתר בשל העובדה שהודיעו במקום עבודתן על היעדרות מראש. השתיים עולות מארגנטינה, עבדו בבית החולים ברזילי בעבודות ניקיון. בשלב זה לא ברור אם חוו משבר קליטה בארץ שהוביל לאירוע הקשה. הקרב על השבת רחוק מסיום, חרף חקיקת חוק המרכולים, מעבר להתנצחויות בין חברי הקואליציה, גפני סותר את דרעי, ליברמן מטיף לגפני, לאט לאט מתברר שכל עיר עושה דין לעצמה. כך באשדוד למשל, יש המחאה של ממש בשל ניסיונות ראש העיר לסגור מרכולים כבר בשבת הקרובה, ולשם כך הוא פרסם מכרז להעסקת פקחים לשבת. פקחים ששבת, כך הוא מגדיר, אינה יום המנוחה שלהם, והם יוצאי צבא. כלומר, אם אנחנו מבינים נכון, כדי להיות שם פקחים, צריכים להיות בעיקר דרוזים או בדואים אחרי שירות צבאי. ידיעה מעניינת מגיעה מגרמניה, שם טוענת המשטרה שעצרה כמה סוכנים איראנים, בהם אזרחי גרמניה. הם חשודים בין היתר בריגול אחר ישראלים ומטרות ישראליות בגרמניה. מה בדיוק רצו לעשות? האם רצו לחטוף ישראלים, לפגוע בישראלים או במטרות ישראליות? לא לגמרי ברור בשלב הזה. מה שכן ברור שמדובר בסיפור סופר רציני. ואיראן משקיעה אנרגיות בישראלים, לא רק מצפון ומדרום לנו, בזירה הסורית ובאמצעות חמאס בדרום, אלא גם באירופה. איש הטלוויזיה אסף הראל טוען היום שהמנצח מנחם נבנויז הטריד אותו מינית כשהיה תלמיד תיכון בתלמה ילין. הוא סיפר באתר הארץ שהוא לא היה היחיד, וחברים נוספים בשכבה חוו מהמנצח הטרדות וגם ניצול מיני. מנהל התיכון דהיום שלח מכתב הרגעה להורי התלמידים שם ואמר שמדובר באירועים שהתרחשו לכאורה לפני 20 שנה והמנצח לא מועסק יותר בבית הספר. וצריך לומר שזו עדות חשובה במיוחד משום שהיא מציפה את העובדה שגם גברים, כן, גם גברים, בני המין החזק, סבלו וסובלים מהטרדות מיניות, וזה דבר שכמעט לא הובלט עד כה בקמפיין מיטו. גם הערב כתבי כאן חדשות נמצאים במוקדי ההתרחשויות השונים, אנחנו מיד נהיה איתם. אנחנו מתחילים איתך איציק זוארץ ועם התאונה שהתרחשה לפני זמן קצר בנגב. נער בן 13 נהרג ואישה נפצעה קשה מאוד, ועוד פרטים אתה מביא לנו עכשיו איציק. נכון גאולה, מדובר בתאונה קשה מאוד שבה מוצא את מותו ילד, נער בן 13. זו תאונה של רכב שככל הנראה התנגש בגמל, סתה מהכביש, התהפך כמה וכמה פעמים, ולאחר מכן התנגש בעמוד. כלומר, זה לא, זה גמל שצעד על הכביש וכך הראה התנגשות, או שהרכב סתה ובצד הדרך הייתה התנגשות? לא ברור כרגע מה בדיוק קרה שם, כנראה שהבחינו בגמל, הייתה שם איזושהי סטייה חלקית, אבל בגלל המהירות הגבוהה הרכב איבד את
שליטה, התהפך כמה וכמה פעמים, התנגש בעמוד, והמשפחה שהייתה ברכב, משפחה שלמה, כולם נפצעו, האמא והאבא בשנות ה-40 לחיים, אז האמא נפצעה קשה, האב במצב בינוני, ושני ילדים נוספים שהיו ברכב בני 9 ו-14, גם הם נפצעו בינוני. אגב, הילד, אחד הילדים, הוא זה שהזמין את כוחות ההצלה, אבל למרבה הצער גם נער בן 13 שנהרג בתאונה הזאת. הכביש כרגע סגור ושם פקקים גדולים, והפצועים כמובן פונו לבית החולים סורוקה במסוקים. איציק, תודה רבה לך, אתה תמשיך ותעדכן כמובן בחדשות הערב על כך. חוק המרכולים עכשיו, זה ממשיך לעורר סערה, גפני זוהם על הדלפת דבריו, השר ליברמן מאשים את גפני שקרת ברית עם לפיד, העסק רק מתחמם, הנה הכתבה. חוק המרכולים שעבר אך בשבוע שעבר על חודו של קול, הופך עכשיו למלחמת גרסאות קשה. בראש ובראשונה בין חברי הקואליציה החרדים. דרעי אמר ששום דבר לא ישתנה, החוק לא יאכף. אבל אז באו הקלטות גפני בכנס סגור, ולפיהן מאות פקחים גויים יעברו הסבה מקצועית מאכיפה נגד מסתננים לפקחי שמירת שבת. והחוק, כך אמר, יאכף תוך חודשיים ואף ישנה את הסטטוס קוו. היה סיכום אצל ראש הממשלה, וזה מה שאמור עכשיו להיות. היות במשרד הפנים יש מאות, אולי אפילו יותר מזה, פקחים שמטפלים במסתננים, והם פקחים גויים. לא משנה, הנושא של האכיפה בתוך חודשיים נכנס למסלול. במשרד הפנים אומרים, מה פתאום? אין החלטה כזאת, זה בכלל לא בסמכות המשרד או דרעי. על העגלה קפץ היום שר הביטחון ליברמן, וצייץ, גפני קרת ברית סודית עם לפיד. לפני שאתם מכריעים למי אתם מאמינים, שווה לזכור שהדברים נאמרו לקהלי יעד שונים. דרעי שהתראיין בידיעות ורוצה להגיע גם לקהל חילוני שחושש משינויים, גפני לקהל שלו בכנס סגור, או ליברמן שעל הדרך תוקע את לפיד, למרות ששניהם מחזיקים באותה דעה. ומה זה עושה בשטח? בוקה ומבולקה, מה שמאפשר לכל ראש עיר לעשות כתוב בעיניו, או מה שטוב לסיכויים שלו להיבחר שוב לראש הרשות המקומית, שהרי זאת שנת בחירות. וכך בימים האחרונים יש ראשי ערים שהספיקו לחוקק חוקי עזר שמאפשרים לפתוח עסקים בשבת, ויש ראשי ערים שבכוונת מכוון לא הספיקו כלום. איך זה ייגמר? ממש לא ברור כרגע. בשטח בעיקר בלגן ופרשנויות שונות לחוק עליו ניהלו קרבות במשך שבועות. ועדיין בעין הזה אנחנו איתך אוריאל קיים. ביהדות התורה אומרים מה קרה? שצריך לומר בעצם מין קרה, אז מה קרה? כן, בעצם גאולה בידות התורה לא מבינים על מה המאומה ביום האחרון. הם אומרים, אנחנו לא הסתרנו מעולם את הרצון שלנו למנות מפקחים גויים שיפקחו בעצם על סגירת המרכולים בשבת. בעניין הזה, באמת לפני חודשיים מתבטא שר הפנים דרי ואומר, אנחנו נמנה פקחים גויים שיפקחו ויוודאו שהמרכולים אכן סגורים בשבת כהוראת החוק, ולכן ביהדות התורה אומרים, אנחנו לא הסתרנו את הדבר, החרדים בכלל מופתעים מהרעש שההקלטות הללו של גפני עשו, אבל בכל זאת גפני זוהם. למה גפני זוהם? הוא מרגיש שחלקת האלוהים הקטנה שלו נפגעה. הוא אומר לעצמו ולציבור, אם אני לא יכול לדבר בפני הציבור שלי בלי חשש שההקלטות הללו יודלפו, אז מה יהיה? וגם הוא מבין מה שליברמן אומר היום, הוא מבין שדברים כאלה והקלטות כאלה רק מזיקות לו וממריאות את לפיד. אז בקיצור זה מין כזה טרנד שפוליטיקאים עכשיו מוטרדים מהקלטות דבריהם ולא מהתוכן. לא מהתוכן, רק על האופן שבו ההקלטות יצאו החוצה, ולמה? על כך גם גפני זוהם, והוא מבין, כמו שאמרתי, שההקלטות הללו מזיקות לו ומועילות מאוד ללפיד. אוקיי, תודה רבה לך אוריה על הדברים. גם הערב כתבי כאן חדשות מדווחים על ומי מוקדי ההתרחשויות השונים. אנטוני ימין כתבת כאן בגרמניה, נתן גוטמן בוושינגטון, רום ליאור כתבי ענייני משטרה. אנחנו מתחילים איתך אנטוניה ועם הדרמה בגרמניה, כי כוחות גרמנים פושטים על בתיהם של איראנים, חלקם אזרחים, והם מואשמים או חשודים בריגול אחר ישראלי ומטרות ישראליות. מה הפרטים? כן, ערב טוב גאולה. נכון לשעה זו, אף אחד בגרמניה לא מוכן לאשר או להכחיש כי אותם סוכנים איראנים באמת ריגלו אחר מטרות ישראליות או יהודיות כאן בגרמניה. מה שידוע נכון לשעה זו זה שהבוקר כוחות ביטחון גרמניים פשטו על דירותיהם של 10 חשודים איראנים בחשד שריגלו אחר מוסדות ואישים בגרמניה. כאמור, לא ברור האם מדובר במוסדות ואישים ישראליים או יהודיים. מה שאנחנו גם יודעים זה
שאותם סוכנים איראנים ככל הנראה הם חלק מכוח קודס, אותו כוח של משמרות המהפכה האיראנים, הכוח שבעצם אחראי על ביצוע המשימות החשאיות מחוץ לרפובליקה האסלאמית, כוח שגם מסייע לארגוני טרור פלסטינים ונותן את הדין וחשבון ישירות למנהיג העליון של איראן, עלי חמינאי. צריך לומר גאולה, הפרשה הזו פרשה מאוד מורכבת ורגישה כאן בגרמניה, בעיקר בשל העובדה שרק לפני 3 שבועות הוזמן השגריר האיראני באמת לשיחת נזיפה בממשלת גרמניה, אחרי שהתגלה שסוכן מטעם איראן פעל בגרמניה. זאת ועוד, הגרמנים זוכרים היטב כי רק לפני 26 שנה סוכנים איראנים רצחו בדם קר פוליטיקאים גולים איראנים במסעדה יוונית כאן בברלין, בבירה. אותה פרשה בעצם גרמה לכך שהיחסים הדיפלומטיים בין איראן לגרמניה הושעו בזמנו, לתקופה זמנית כמובן. ועכשיו גאולה נשאלת השאלה מה הפרשה הנוכחית תעשה ליחסים בין שתי המדינות, וגם האם לישראל הייתה מעורבות מודיעינית, כן או לא. תודה רבה לך, אנטוניה. עכשיו אנחנו איתך, נתן גוטמן, ואל בית הזוועות בקליפורניה. שם קלעו, מתברר, הורים 13 ילדיהם. אחת הצליחה להימלט, לספר מה קורה שם בבית, ומה שהתגלה בפנים היום ונורא, ואף אחד לא ראה, לא שמע. לכך גאולה אין עדיין תשובה. ההורים דיוויד ולואיזה טרפין שידרו איזושהי חזות של משפחה פרברית מהוגנת ומאמינה. מדי פעם הם פרסמו תמונות במדיה החברתית של המשפחה כולה עם 13 ילדים באירועים חברתיים. מדי פעם הם נצפו על ידי השכנים כאשר הם יוצאים לטייל, כל הילדים לבושים בבגדים תואמים. אבל מה שהתרחש בבית כמובן היה מאוד מאוד שונה, וזה התברר אחרי שהשבוע אחת הבנות, בת 17, הצליחה לחמוק מהבית בקליפורניה ולהזעיק את הרשויות. השוטרים שהגיעו לבית מצאו את 12 אחיה של הילדה נעולים בתוך מרתף מאופש. המחזה כמובן היה מאוד קשה. מקצת הילדים היו קשורים בשלשלאות למיטות. כולם היו מלוכלכים וסבלו מהזנחה משמעותית ומרעב וצמא. למעשה השוטרים התקשו להאמין שמדובר בילדים בשנות ה-10 שלהם, עד כדי כך תת התזונה הייתה משמעותית וההזנחה הייתה קשה. מה קורה כעת הלאה? הילדים כמובן הועברו לטיפול רשויות הרווחה. הגילאים של הילדים האלה בין 2 ל-29 שנים. ההורים נמצאים כעת במעצר, הם מואשמים בעינויים ובהתעללות בילדים, ויובאו ביום חמישי בפני שופט בקליפורניה. והשאלה שנותרה פתוחה היא איך זה יתרחש כל כך הרבה זמן מבלי שהרשויות ידעו, מבלי שאיש ישים לב לסימני העזרה. שאלה מצוינת, תודה רבה לך נתן. רום ליאור, עכשיו אנחנו איתך, ועם עוד דיווח על נפגעים מסם האונס. הפעם המעניין הוא שמדובר בשימוש עצמי בסם, הם אפילו שקעו בתרדמת זמנית. שלום גאולה, אכן אותם שני צעירים שעשו את השימוש הזה בסם האונס, עשו אותו לצורכי הנאה עצמית. זה שימוש שאולי פחות מוכר לנו מהתקשורת, אבל מתברר שהוא השימוש הנפוץ ביותר לסם הזה. הם עשו זאת לפני כשלושה שבועות, בצירוף של שתייה של כמות מאוד מאוד גדולה של אלכוהול. כתוצאה מכך שניהם נכנסו למצב פיזי קשה מאוד, שחייב בעצם פינוי שלהם לבית החולים איכילוב. שם הם הושפזו במצב קשה, אחד מהם הונשם והורדם, השני חובר למכונות שסייעו ללחץ הדם שלו להישאר תקין, ובעצם שניהם שקעו בתרדמת מוחלטת כתוצאה מהשימוש בסם האונס הזה בצירוף האלכוהול. אחרי שעות די ארוכות ומאמצים לא מעטים של הרופאים, מצבם של השניים הללו השתפר, ואחרי כמה ימי השגחה הם כבר שוחררו לבתיהם כשמצבם טוב. כפי שפתחנו, הם עשו את כל השימוש הזה לצורכי הנאה. זה באמת שימוש פחות מוכר, אבל מסתבר שהוא הנפוץ ביותר לסם האונס. והיום בעקבות שני המקרים הללו במשרד הבריאות וגם בבתי החולים מזהירים מאוד מהשימוש בסם הזה, מציגים אותו כאחד הסמים הקשים ביותר שניתן למצוא כרגע בשטח. אולי ההשפעה שלו פחות מוכרת בצורה הזאת, אבל היא לא פחות מסוכנת. זה מה שמדגישים היום כל המומחים שעוסקים בתחום הזה. תודה רבה לך רום. אנחנו מיד נהיה עם הרופא שטיפל בשניים שצרכו את סם האונס ולמעשה הציל אותם. הפסקה קצרה של 1.5 דקות וחוזרים. הערב, בזמן
זמן אמת, הסודות של פואד, 48 שעות של נפילה. אני רוצה להבין דבר פשוט, אם אני גמרתי עם המציאות. הבן שלא הגיע להלוויית אביו מדבר בפעם הראשונה. אם אבא לא היה רץ לנשיאות, הדבר הזה לא היה עולה. על הדולרים בכספת. האם אתה מוכן שנחצה לכספת? חצי מיליון זה הרבה כסף. על הכסף שעבר מהחברים המיליונרים של פואד. זה אבא שלי, אבא שלי ביקש ממני לעשות דברים, אז עשיתי את הדברים האלו. זה ביני ובין אבא שלי. ועל מה שלא הספיק להגיד לאבא. זמן אמת, מיד אחרי חדשות הערב. של כל הזמנים בתיירות לישראל. שאלנו אנשי מקצוע מתחום התיירות, מה חדש? אקו העתיקה מתחדשת. יש כאן הוויה חדשה באולמות האווירים. בתחום שלנו למשל הוסיפו הרבה יותר שבילי רכיבת אופניים. ירושלים מתחילה עכשיו להיות ספייסי, להיות סקסית. יש פתאום ברים, חיי לילה, מתחם מדהים בשוק. התשתיות במצפה רמון השתפרו מאוד בשנים האחרונות. יש כל כך הרבה תיירים שהייתי חייב להוסיף עוד ג'יפים לחברה. הצטרפו להצלחה בתיירות. למידע על יזמות וקריירה, חפשו סי בתיירות ברשת. תסתכל לי בעיניים. תסתכלו לנו בעיניים. אל תתפרצו לכביש ותנו לנו הזדמנות לעצור. חזרנו ועכשיו אנחנו עם הרופא שטיפל בצעירים שנטלו סם אונס ונפגעו. ערב טוב לך, דוקטור פירס פהום. שלום, גאולה. קודם כל, האם תוכל לעדכן אותנו לגבי מצבם של השניים? איך נקלטו אצלכם? מה מצבם עכשיו? שני החבר'ה האלה בעצם הגיעו במצב של תרדמת. הם טופלו בבית החולים והם השתחררו כעבור מספר ימים במצב טוב. מה גרם לתרדמת שלהם? מה הם לקחו? אז זה היה שילוב של החומר GHB, או מה שנקרא, מה שידוע יותר בשם סם האונס, ואלכוהול בכמויות לא מועטות. אז זה הכמויות הגדולות, או שזה העירוב בין שני הדברים, האלכוהול והחומר שלקחו שגרם לתרדמת? סם האונס לכשעצמו עושה שקיעה במצב הקרה ותרדמת, אבל השילוב עם אלכוהול זה עוד יותר מגביר את האפקט. תכלית נטילת הסם הזה מבחינתה, מה הם קיבלו לעשות? זה אמור להגביר את ההנאה המינית, עוררות מינית? אז לחומר הזה יש אפקט שהוא הזייתי, אז זה בשימוש כנראה במסיבות, וגם להגברת הנאה מינית, כן, זה בעצם, זה השימוש במקרים האלה. אני שואלת, כי עד היום כל הדיווחים שאנחנו שמענו עליהם, על כך שהסם הזייתי הזה שימש ומשמש גברים, ששמים אותו בדרך כלל בכוסות משקה של נשים, שאחרי שהתעוררו ידעו שחוו תקיפה מינית, אבל לא כל כך ידעו לספר מה קרה, איך קרה, מן פגיעה בזיכרון שלהן. נכון. בעצם זה גרם לאיזושהי שקיעה במצב הכרה ומחיקת הזיכרון, אמנזיה לאירוע. במצב הזה פה מדובר על נטילה מרצון, זה אנשים שלקחו את הסם הזה לצורך חוויה, לצורך הגברת החוויה בעצם, ולצערם בעצם הם שקעו בתרדמת, כתוצאה מזה שהחומר הזה בעצם משבש את הפעילות החשמלית של המוח, הוא יכול גם לגרום להתקיפים אפילפטיים. אנחנו חושבים בעצם שהתרדמת שלהם היא על רקע של אירועים אפילפטיים שקרו, ולכן אם ככה הם הגיעו למיון, לקבלת הטיפול. אז לפי מה שאתה אומר, נשים שנפגעו מסם אונס, אגב, בעצם נפגעו פעמיים, גם האונס וגם הסם, יכולות היו להיפגע עוד יותר מהעירוב של אלכוהול וסם אונס במשקאות שלהן, להגיע לתרדמת. בהחלט, אנחנו בהחלט. אז יש את התקיפה עצמה, ויש גם את הסכנה בפגיעה, בעצם כתוצאה מהשקיעה במצב הקרה, כתוצאה מהתרדמת. המצב הזה הלך שעצמו גורם לדיכוי נשימתי ויכול לסכן את החיים, יכול לגרום ממש למוות. כמה זה רווח שימוש עצמי? כי זאת הפעם הראשונה אני חושבת שאנחנו שומעים על מקרה כזה שאנשים לוקחים את זה לצריכה עצמית. כמה זה רווח אצלך במחלקה? תראי, יש קושי לעמוד את היקף התופעה מהסיבה שהחומר הזה בעצם עד היום הוא לא ניתן לגילוי בבדיקות דם או בדיקות שתן, כמו שאנחנו מגלים חומרים אחרים.
ולכן אנחנו לא ממש יודעים את זה. אנחנו, היום יש לנו הרבה יותר מודעות בתור רופאים לשאול באופן יזום על השימוש בחומר הזה, אבל בעצם מי ש אנחנו יודעים שהם לקחו את החומר הזה על סמך הדיווח שלהם אחרי התשאול שלנו, אבל אין איזושהי בדיקת דם או בדיקה אובייקטיבית שיכולה לזהות את זה. עוד שאלה, דיברת על פגיעה בזיכרון, בהולכה החשמלית במוח, במצב של תרדמת, אפשר למות מזה בכמויות הרלוונטיות? נכון, החיים של החומר בגוף האדם הם באמת קצובים בשעות. אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך. תודה לך. הערב במהדורה פרויקט מיוחד על ארגון דאעש, אמנם גוסס בשטח בסוריה, בעיראק, לא ממש מתרומם גם בזירה הווירטואלית, ולכן אולי, רועי קייס, אתה מביא את הפרויקט הזה הערב במהדורה, לכן אולי הם מנסים לייצר את הפעילות שלהם בזירות אחרות, למשל פיגועים. נכון גאולה, אז צריך להגיד שבשנה האחרונה דאעש איבד את שתי הבירות שלו המרכזיות במזרח התיכון, מוסול בעיראק וראקה בסוריה, וזה משפיע דרמטית על ההיקף של התוצרים התקשורתיים שהוא מצליח להוציא, ואנחנו ניסינו להביא איזושהי תמונת מצב גם באמצעות חוקר ישראלי, כדי להבין מה קרה למדיה של דאעש. כולם מדברים על אובדן הטריטוריה של דאעש, ואנחנו ניסינו להבין מה קרה לאותה מכונת תעמולה משומנת ואימתנית שיצרה את התדמית הכל כך מפחידה של הארגון. אולי נראה קטע. ארגון המדינה האסלאמית עדיין נושם, וגם מכונת התעמולה שהפכה לחלק בלתי נפרד מה-DNA שלו. איוה אל-יהוד, איוה אל-סליביון, איוה אל-מלחידון, איוה אל-רוואפיד, איוה אל-מורתדון, יא אעדא אללה אג'מעין, מותו בגיירכם. אך האובדן הדרמטי של מעוזי שליטתו בסוריה ובעיראק נותן את אותותיו גם במכונת התעמולה שלו, שמראה סימני דעיכה ברשתות החברתיות ומשנה פאזה. כל מומחי המדיה הגדולים של דאעש חוסלו, הציוד שלו נלקח ברובו מהשטחים בסוריה ובעיראק, והרבה יותר מסובך עבורו להפיק סרטים משמעותיים וגדולים כמו שהתרגלנו אליהם. אתם כבר לא תמצאו היום את דאעש בפייסבוק, בטוויטר, ביוטיוב, והנוכחות של דאעש ברשתות החברתיות התכווצה לכמה קבוצות ברשת הטלגרם. והכתבה המלאה שלך רואי עוד מעט בחדשות הערב. תודה רבה. תודה גאולה. עכשיו למסילות דוד, כך יקרא קו הרכבת המהיר בין תל אביב לירושלים, שיפתח בפסח הקרוב, ועמית תומר כבר עשתה סיבוב. יפה, אז אנחנו יוצאים לדרך. כבר שנים מדברים על הרכבת המהירה שתחבר בין תל אביב לירושלים, היום סוף סוף היא עלתה על הפסים. זה פשוט היסטוריה. אני נוהג כבר 25 שנה, ואני יכול להגיד לכם שנהגתי גם בקטרים שצהל לקח כשלל מהמצרים, ועברנו כברת דרך, והגענו למרצדס של הקטרים. זו הפעם הראשונה שנוסעים עולים לקו החדש, אבל רק מחג הפסח כל הציבור יוכל להשתמש בה, אז ניתן יהיה להגיע מתל אביב לירושלים ובחזרה בפחות מחצי שעה לכיוון, ובשלושת החודשים הראשונים גם ללא תשלום. מסילות דוד המלך, כך זה ייקרא. אנחנו מחברים את ירושלים ומתחברים להיסטוריה של ירושלים. אנחנו עמלים עליה כ8 שנים. אבל למרות החגיגות והזמן הרב שהושקע, המלאכה עדיין בעיצומה. יש לנו הרבה מאוד עבודה להשלמה, גם בנושא הביטחוני, הבטיחותי, בכל מה שקשור לביטחון המנהרות, להנחת אמצעים טכנולוגיים. כל מערכת העיתות שלנו צריכה להיכנס ולבקר את תנועת הרכבות במקום. דוח מבקר המדינה שפורסם לפני כ3 חודשים המליץ לדחות את ההשקה לסוף 2018, והתריע כי המועד הנוכחי שבו תחל הפעילות עלול להביא לידי קיצורי דרך שיפגעו באיכות הפרויקט ובבטיחות הנושאים, ויגדילו בעתיד את העלות הכוללת של הפרויקט עקב הצורך לתקן ליקויים. שום קטר לא ינוע בלי שגורמי הבטיחות יאשרו את זה ב-1001%. זה היעד, ואני יודע שקובעים יעד, צריך לעמוד בו. כי אם לא עומדים בו, זה כבר לא קורה. ולכן כולם מרכזים עכשיו מאמץ, כולל בימים האלה, כדי לוודא עמידה ביעד. לא בשביל לקבל פרס, מי שמקבל פרס זה עם ישראל.
אזרחי ישראל שיוכלו לנסוע ברכבת. בהנחה שיצליחו להתגבר על הקשיים, בשלב הראשון יצא קו הרכבת מתחנת ההגנה בתל אביב ויגיע ישירות לבנייני האומה בירושלים. בהמשך יתווספו תחנות בדרך, הרכבת תעבור ברחבי תל אביב ותיסע עד הרצליה, תגיע גם למודיעין ולנמל התעופה בן גוריון, ומסלולה ימשיך עד סמוך לרחבת הכותל המערבי. מקווים שזה יפנה רכבים, יחסוך בתאונות, ייתן לציבור נוסף שלא נהג להשתמש עד היום כל כך בתחבורה ציבורית את האפשרות והסיבה להשתמש בתחבורה ציבורית. הדרך מתל אביב לירושלים אמנם תתקצר משמעותית, אבל הנוסעים כנראה יבזבזו זמן בהמתנה לרכבת שבתחילה תצא רק פעמיים בשעה, ויצטרכו להתמודד עם העומסים שבתוך שתיים מהערים הכי פקוקות בישראל. עד כאן והרי החדשות, כתבי כאן חדשות, והאורחים ממשיכים לעבוד על המהדורה המרכזית, חסות אחת ומתחילים.